שלום, אני מיכל. הסרטון של היום הוא יהיה סרטון שיתוף פעולה יחד עם טל ביוטי, שאתם בטוח מכירים, כי היא למעשה, אם אתם לא יודעים, בין היוטיובריות הישראליות הראשונות שעשו סרטוני אופנה ויופי וטיפוח ואיפור, ואני מכירה אותה כבר המון המון זמן דרך הסרטונים שלה. היא ביוטיוב כבר תקופה מאוד ארוכה, ואני מאוד מאוד אוהבת אותה, היא מאוד חמודה, ואני לגמרי ממליצה לכם לצפות עכשיו בסרטון שלה. גם היא תעשה סרטון של מומלצי ומאכזבי ביוטיקר, אז לגמרי אני אשים לכם את הקישור למטה של הערוץ שלה, ותראו את הסרטון, כי היא ממש אחלה ילדה והיא ממש מגניבה. טוב, אז בדרך כלל ששואלים אתכם מה אתם רוצים לשמוע קודם, חדשות רעות או חדשות טובות, אז תמיד תן לי קודם את הרעות. אז בואו נתחיל עם הרעות. ולמאכזבים. המוצר הראשון זה מוצר שבטח כולכם מכירים, וזה המברשת קבוקי הישנה של ביוטיקר. הוציאו עכשיו את הגרסאות החדשות, היותר משופרות וטובות, כי הם בעצם גילו שהדבר הזה זה גרוע. זה ממש לא נעים, אבל ממש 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 לא נעים. זה קשה על הפנים. כל פעם שאני שמה את זה, נופלות לי מלא שערות של זה על הפנים, וזה מרגיש לא טוב, זה מחוספס כזה, זה החומר לא עולה עליו בצורה יפה, לא יודעת, פשוט גרוע, גרוע, גרוע. אל תקנו את זה, באמת. אני יודעת שעדיין מוכרים את זה, אבל כבר אף אחד לא קונה את זה, אז זה סימן טוב. וכן, אני אפילו לא יודעת את המספר, פשוט זה נמחק מהר, כל כך גרוע שזה... המוצר השני זה ספוג כזה לפנים, כאילו לשים את הפודרה, ויש פה את הדבר הזה שאפשר להכניס אצבעות ואז זה יותר נוח לשים. זה פשוט גרוע, זה לא... שמים על זה חומר, זה פשוט לא עולה, זה לא נדבק אפילו. מנסים לשים, זה לא עושה כלום. מלא אבק ולכלוך וכל מיני שערות מהאוויר נדבקות לזה, וזה כל כך לא טוב. אפשר להשתמש בזה לקרית לחיית מחמד שלכם, כאילו ממש ככה לישון, זה גרוע. המוצר השלישי שאתם גם בטח מכירים זה המסקרה השחורה. אני לא יודעת אם עדיין מוכרים את זה, אני חושבת שכן. זה מספר 01, וזה פשוט גרוע. ככה זה נראה. זה לא מעבה, זה לא מעריך, זה לא מפריד את הריסים, זה לא עושה כלום, אבל פשוט כלום. אני שמה את זה, זה מתייבש מהר, זה פשוט מעצבן, וזה אפילו לא עושה צבע. כאילו, זה צבע שחור, אבל זה לא עושה צבע. זה פשוט לא שם לי חומר על הריסים, כלום. עוד משהו שמאוד מרגיז אותי זה הגלוסים של ביוטיקר. הם פשוט מעצבנים. למה? כי הם כל כך, כל כך דביקים. זה ממש, זה יותר דביק מדבק, שזה כבר, עבר את הגבול. זה מספר 12. זה צבע ורוד שימרי כזה, והנה סוואץ' של זה. כמו שאתם רואים, זה רק שקוף מבריק, אבל זה ממש לא עם פיגמנט. ואני לא עומדת לקנות עוד גלוסים של ביוטיקר, כי הם פשוט דביקים וחסרי פיגמנט, שזה מעצבן. ועוד משהו שאני בטוחה שכולנו נסכים שהם גרועים, זה הלקים של ביוטיקר. לא משנה איזה צבע, איזה מספר, כל הלקים שלהם הם פשוט לא עמידים. לאחר 5 דקות הם פשוט יורדים מהאצבע, מהציפורן, וזה מעצבן כי זה נמרח על הכל, ואז צריך למרוח שוב פעם את הלק. בקיצור, אני לא אוהבת אותם, ואני ממליצה לקנות לקים של חברות אחרות, של שיק אפילו, ששיק זה נחשב לזול. אז כן, שיק אפילו יותר טובים מהם. והנה משהו שאשכרה עובדים עלינו בעיניים. מסקרה שקופה. מספר 02. זה לא עושה כלום. בדיוק כמו המסקרה השחורה של ביוטיקר, זאתי. אז גם זה... פשוט, זה אפילו לא עושה, זה לא שם חומר על העריסים. אין שום, זה לא מעריך אותם, זה ממש לא, זה גם לא מעבה אותם. זה שום דבר. מה שכן,
אני יודעת שגם אפשר לעשות בזה שימוש לגבות, ומשהו כמו איזה שנה וחצי השתמשתי בזה לגבות, וזה ממש בסדר. אז אם קניתם את זה ואתם מאוכזבים, אתם יכולים פשוט למרוח את זה על הגבות, ואז זה בעצם שומר אותם במקום, שהם לא יזוזו וישנו לכם צורות, כי יש כאלה גבות. אז כן, זה מחזיק בערך איזה 6 שעות על הגבות, על הריסים, זה אפילו לא יחזיק לכם, כי זה לא יפעל לכם על הריסים. איי איי איי, מה אני אעשה עם העיפרון איפור מקצועי של ביוטי קר? כששמים את זה, אז פשוט זה עושה מלא גושים קטנים, וזה גם צריך פשוט ככה שעה עד שיוצא הצבע, הפיגמנט הוא מאוד חלש. עכשיו שמתי לכם כמה פעמים. אני שמה את זה בקו המים התחתון, וזה יורד לי לאחר 5 דקות, ופשוט משאיר לי גושים כאלה על הריסים. אז זה מספר 22. אני לא ממליצה לכם לקנות אפרונות איפור כאלה של ביוטי קר. אני יודעת שיש גם כאלה שהם לא לחידוד, ויש להם עוד כל מיני סוגים. אותם לא ניסיתי, אז אני לא יודעת מה להגיד, אבל את זה ספציפית אני לא ממליצה, ורשום פה שזה עמיד במים, אז לא, זה לא עמיד במים. במקום זה אני ממליצה לכם לקנות אפרונות איפור מג'ייד או מלייף, שזה 20 עד 40-50 שקלים. והמוצר האחרון שאני שונאת מאוד זה הזוג מברשות לשקע העין. אז זה בא יחד עם זה, וזה פשוט, תראו, זה לא אמור להיראות ככה. כמו שאתם רואים, אין צורה כזאת בביוטי קר של מברשת כלשהי. מה שזה קרה, פשוט שמתי את זה בשקע העין, וכל המברשת, כל השערות נכנסו פנימה לתוך המברשת, ואחרי זה הוצאתי אותם, הוצאתי ככה, וזהו, זה איבד את הצורה. זה כאילו מישהו בא, גזר ככה, לא היה אכפת לו איך הצורה, וזהו, סבבה, יופי. זה פשוט לא עובד, וזה משאיר לי מלא מלא. אני שמה את זה על השקע העין, וזה פשוט משאיר לי מלא שערות של המברשת, וזה מעצבן, וזה לא שם בכלל חומר של צללית. וזה K21 Deluxe Cris, שזה הדבר הזה שאיבד את הצורה שלו. אני חושבת שלפעם הבאה אני אקנה מברשות שהן עולות קצת יותר כסף, ושהן כן מחזיקות מעמד. ואשכרה עובדות. טוב, ועכשיו אחרי שביאסתי אתכם, אני אעביר אתכם לעולם שמח. והנה המומלצים שלי. אני מאוד אוהבת את הבשמים הקטנים האלה, הייתי קוראת לזה בשמי כיס או בשמי תיק, שאשכרה אפשר לשים את זה בכיס או בתיק, ופשוט להוציא וציציץ. ואז ציציץ. יש לזה ריח טוב, זה נשאר די הרבה זמן, שזה מפתיע מבחינת ביוטי קר, ואני אוהבת את כל הריחות. לקח לי קצת זמן להסתגל לריח של הירוק והכתום. הוורוד הוא הפייבוריט שלי מבין שלושתם, הוא ריח הכי טוב, וכמו שאמרתי לכם, זה חיקוי של פנטזי. והאחרים הם גם חיקויים של חברות אחרות, זה קיסמי, מי שלא יודע. וזה מגניב, במקום לסחוב בושם שלם ולשים בתיק, פשוט להוציא זה כליל. המוצר הבא שאני ממליצה לכם זה הציטון משובח של ביוטי קר. הוא עובד מצוין, בדיוק כמו הציטונים האחרים שיש בסופר פארם ובחנויות אחרות. זה, הקטע הוא, מה שטוב בו זה שהוא זול, זה 2.20, ובסופר פארם למשל זה 20 שקל. בשביל מה? כשיש לכם אותו דבר שעובד באותה מידה והוא מצוין להוריד את הלק. והמוצר הבא שאני משתמשת בו המון זה העיפרון גבות מקצועי של ביוטי קר, אלא של מי? אני מאוד אוהבת את זה. הנה המברשת של הגבות, וגם יש פה עיפרון חום למילוי הגבות. הנה הצבע, אל תתייחסו, עשיתי כאן בלגן. בכל מקרה, זה ממש טוב. אני לא כל כך משתמשת במילוי גבות, בעיפרון, אבל אני כל יום, כבר במשך 6 שנים, אני משתמשת באותה מברשת. נראה לי אני צריכה לקנות חדשה, כי זה כאילו התלכלך וזה, אבל את האמת שאני מנקה את זה, אז זה סבבה. וזה מסרק מצוין, זה מיישר את הגבות בצורה טובה, ואני אוהבת את זה. אני אוהבת את זה.
ספוגית מייקאפ של ביוטיקר, היא מאוד טובה, אני אוהבת אותה, היא כזאת נעימה, והיא מורחת את המייקאפ שלי מצוין. אז כל הכבוד לה. והיא גם מאוד זולה, אני חושבת שזה היה משהו כמו 3 או 2, לא זוכרת. שפתון אדום, שזה שפתון לחות בניחוח פרי. קוראים לו פרוטקס, ויש לו ריח באמת של פירות. ותראו איזה יפה. יוצא על השפתיים ורוד אדום כזה. יש לזה פיגמנט, אבל עדין. אני מאוד אוהבת להשתמש בזה, אפילו יותר משפתונים שעולים קצת יותר כסף. ואפשר להגיד שזה די משתווה ללובלו, אל תהרגו אותי. אבל לא, הלובלו טיפה יותר טוב, אי אפשר להגיד, ללובלו יש יותר לחות. אבל גם זה, אם אין לכם מספיק כסף ואתם רוצים לקנות בזול, תקנו את זה. המוצר הבא שכל אחת ממליצה עליו, זה ברונזר מינרלי משזף, שקוראים לו קוקו, משהו כזה. וכן, זה מספר 01, כי היי, אבל מי קונה את 02? כולן קונות את 01, כי 02 הוא מאוד נצנצי כזה, והצבע שלו קצת אחרת. זה עם הרבה פחות שימר, וזה צבע חום, שוקולדי, עדין כזה, שיכול להתאים לכל צבע עור, לפי דעתי. הוא גם מאוד פיגמנטי, כמו שאתן רואות. זה לא נשאר לה הרבה זמן, אבל אני עדיין ממליצה על זה, כי הצבע מאוד יפה, זה נותן שיזוף בצורה מאוד טבעית, ובגלל זה אני מאוהבת במוצר הזה. תתחתן איתי, מי אמור? זוג מכחולת הקלון, שאני מאוד אוהבת את זה, שזה המכחול שאני משתמשת בו לשפתיים ולא לצלליות, כי הוא מאוד טוב, הוא מאוד מדויק, הוא מורח מאוד יפה את האודם, ואני אוהבת אותו. זה S150. אהבת חיי. זה מוצר שבטח יש לכם, בטוח יש לכם. C313. אני פשוט אוהבת להשתמש בזה להכל. אם זה לברונזר, אם זה לסומק. זאת מברשת הכי נעימה של ביוטיקר, היא בין הנעימות שם, והיא גם מטשטשת בצורה מעולה, והיא שמה את החומר בצורה עדינה. וזה למה היא אהבת חיי. במקום לקנות מברשת שעולה 80 שקל, והיא בדיוק כזאת, פשוט תקנו אותה. וכמו שרשום פה, זה מברשת אבקות ומייקאפ. וזה עם 12.50 שווה את המחיר. בקיצור, סיימתי. מקווה שנהנתם מהסרטון. נראה לי שחפרתי טיפה, לא משנה. לגמרי תבדקו את הערוץ של טל ביוטי, כמו שאמרתי, ואני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. אז ביי!